מתאמץ להרגיש טוב. אז אני אומר לך שאם אתה כבר מתאמץ, תתאמץ בדרך הנכונה, תרגיש יותר טוב. אבל אתה אומר 3 דקות וזה לא יש, אז זה משהו ממושך, לא? גם שנייה זה שווה. אבל מה קורה בתכלס? אני טוען משהו בסיסי. אם אתה יכול, כל בן אדם בבן אדם קם בבוקר, אומר לך אני מרגיש יותר טוב, עושה פעולות להרגיש יותר טוב. אני אומר לו, אתה יודע, יש דרך מסוימת שאם תעשה אותה, אתה כבר מתאמץ להרגיש טוב, נכון? אם אתה לא מתאמץ להרגיש טוב, עוד יותר טוב. אבל אם אתה כבר, בכל מקרה אתה מתאמץ להרגיש טוב, יש איזה משהו שאם תעשה אותו, תרגיש מקסימום טוב. אתה בכל מקרה הולך לבוקר לעבוד, נכון? אם תעבוד שם, ישלמו לך כפול. אומר, למה ש... אבל מה זה יעזור לי שישלמו לי שם כפול? אבל בחודש הבא לא ישלמו לי שם. לא דבר בחודש הבא, עכשיו ישלמו לך כפול, לך לשם, שם מחלקים כסף. מה אתה אכפת לך, מה יהיה עוד 3 שנים? כרגע, אתה כבר חי. אז מה הדרך? לא אמה לשאול שאלות ולחצות להביא את המציאות ולהגיד שהכל אחד? הדרך זה להמתין. אני אומר על העיקרון, להבין. יש, את קיבלת תשובה לשאלה שלך, מה קיבלת תשובה? עכשיו, אני רוצה להסביר אותך, השאלה הזאת היא גם נובעת מקטע שאנשים עושים כל דבר למען דבר אחר והם רוצים גם לאחס בו. אבל יש משהו מסוים שכשיש לך אותו, מה שטוב פה זה שאתה לא מפחד לאבד אותו, זה אחד הדברים הטובים שיש בו. כל דבר טוב שיש בעולם, כשיש לך אותו, אתה מפחד לאבד אותו. אבל יש דבר טוב מסוים שכשיש לך אותו, אתה חווה את הכל כאחד, ואז אתה לא מפחד לאבד אותו. שזה המקסימום טוב הקיים. ואם אתה כבר קם בבוקר וכבר מתאמץ והולך ועושה כדי להרגיש טוב בתכלס, אז אם תעשה את ההתבוננות הזאת, אתה תרגיש הכי טוב שאפשר. אבל אם זה נשמע 3 דקות, זה כאילו נשמע כאילו... אבל אני לא מבינת השאלה שלך, אתה מרגיש טוב? היי, בחכי, שעשו... אני לא אשכי, אמרת שעושים דרך וכו וכו, ואז זה יכול להיות משנייה. נכון, ומה הבעיה בזה? אז כאילו... אני אתן לך דוגמה. אם זה היה משנייה, אז מה עשית? אז לא, כאילו... הלכת לים פעם? הלכת לים. עכשיו, אחרי שהלכת לים, חזרת מהים? כן. אז למה הלכת לים? בשביל להיות שם שם, נכון? נכון? אוקיי. אז אנחנו הולכים להגיד לאיזה משהו. עכשיו דוגמה, רגע, שנייה. רגע, תעצור. אבל תעצור, אז תקשיב. נגיד שאתה הולך לים, אתה יודע מראש שתחזור משם, נכון? אז למה אתה הולך? כדי להיות שם שם, נכון? עכשיו, נגיד שבאת לים לשעה, ויש אנשים שמציקים לך בים, ומישהו אומר לך, אתה יודע, אם תלך לפה ולפה, לא הציקו לך. אתה תלך לשם? כן, למרות שזה לשעה. לא, תלוי מי זה, ומי אמר לי ומה. לא משנה, אני מדבר על העיקרון. אם היית רואה מקום יותר טוב בים, היית הולך, נכון? למרות שזה ל-20 דקות, נכון? טוב. אם עכשיו אני בכל מקרה חי, בכל מקרה אני רוצה, בכל מקרה אני עושה. אוקיי. אז מהצד שאתה כבר עושה, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה, יהיה לך יותר טוב. אוקיי, אבל זה, אני אמרת, שאלתי אותך, אם אפשר לחזור, אתה אומר, כן, זאת אומרת, אז מה עשינו? 3 דקות. אתה צודק. אתה אומר, אתה שואל משהו אחר. אתה אומר, הוא שואל שאלה אחרת. הוא שואל, אם בן אדם כבר התאמץ, זה כמו שמישהו עבד, הרוויח כסף, עכשיו הוא זורק אותו. אז בשביל מה עבד אדם? בדיוק. נכון, נכון. הוא שואל שאלה אחרת. כי מה שאני אמרתי, הוא שאל כזה דבר בהתחלה. הוא שאל, אם הגעת, האם אתה יכול לחזור? אז אמרנו שכן. עכשיו, מה הוא הבין? הוא הבין, בכזה של כן, אתה יכול להיות שתשיג את זה, ואז תזרוק את זה. אז הוא אומר, רגע, אז בשביל מה התאמצת כל כך הרבה? כי אם זה כל כך טוב וזה, אז למה התאמצת מלך? אולי זה לא... אולי זה לא שווה את זה. אולי מה זה שווה? אבל זה כמו עוד שאלה... תשובה, לא, תקשיב לי. לא, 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 הוא שואל שאלה אחרת. הוא שואל, למה 3 דקות? כי ברגע שאני אומר 3 דקות, אני בעצם אומר לו שאתה באופן מודע כאילו תזרוק את זה. אז אם אתה באופן מודע תזרוק את זה, זה למה מלך התחיל להתאמצת. זה השאלה שלו. אתה מכיוון שאני אבחר אם יזרוק או לא? זה רק תלוי בי? שנייה. אתה שואל שאלה עקרונית. בשביל מה להתאמץ? גם בשביל 3 דקות, אבל הוא שואל שאלה אחרת. אם זה כל כך טוב, אז למה בעצם שתזרוק את זה? זאת השאלה. או למה זה נזרק? אמרת שזה לא תלוי בי? אני עדיין חושבת שזה כמו לצאת לטיול. אבל בטיול, אם היה לך טוב להיות בטיול, לא היית חוזרת ממנו. היית נשארת בו. זה בדיוק השאלה. לא, כי לא טוב לך שם, אתה רוצה לחזור הביתה, נכון? לא. את לא יכולה להישאר שם לנצח, את חייבת לחזור הביתה, כי יש משהו טוב בבית שאין פה. לא בגלל שרע שם, לא, כי אני מחויבת לחזור. תראו, שרע שם, נכון? מה, את לא יודעת את זה? מה זה, רק כיתה א', אם הכל היה מושלם שם, לא היית חוזרת הביתה. לא, אבל פה אני לא יכולה לעשות טלפונים. אה, אז רע לך פה, אני חוזרת הביתה. הנושא פשוט. אני כבר מראש אמרתי את הנושיח, אמרתי שלא ניכנס לשאלה למה שתחזור לנפרדות אחר כך.
אני מדבר לא, לא נגיד על המצב, נגיד שלי, אני מדבר על מצב שבו אתה שוכח לגמרי את הכל. הוא שואל, כאילו, הוא אומר, למה שבן אדם יעבוד, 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 יגיע למצב שהכל טוב, לא, ואז תגיד, טוב, בוא נשכח הכל, נתחיל מההתחלה. מה ההיגיון בזה? אין היגיון. שורכים את זה פה בגלגול. אין היגיון בעינייך. אין היגיון, אתה אומר, מוחלט, אין היגיון. אם אין היגיון, אז איך נברא העולם? הרי העולם נברא על סמך האין היגיון הזה. כל העולם קיים בגלל אין היגיון שמאחד נהיה נפרדות. איך זה יכול להיות? והתשובה לשאלה, למה שאתה תרצה לחזור, לשכוח את כל האחדות ולהיות בנפרדות, מה התשובה לשאלה הזאת? היא התשובה לשאלה, למה לא יברא את העולם? ואם תבין למה לא יברא את העולם, לא תהיה לך שאלה, אז לא תהיה לך שאלה למה הוא ברא, אז לא תהיה לך שאלה למה שמיון חכם ירצה להיות טיפש. אתה מתכוון שישאר לי, אני מגיע לאיזושהי... לא, היא מחק הכל. לא, אז היא מחק הכל ואיזה מין עוצמה? הכל, הכל, הכל. שכחת, חזרת להתחלה. בחיים האלה. אתה שאתה רוצה, באלה הבא. בעיקרון כאופציה זה הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. כל מה שבאתי להגיד שאני לא אכנס עכשיו, תראו, יש שני תהליכים. אם זה לא תלוי בך, אז הכל יכול להיות. יכול להיות שפתאום תשתגע ולקחו לך את הבחירה והשכיחו לך את הכל. זה אופציה ראשונה. אופציה שנייה, שבתוך תהליך של סיבה ותוצאה, אתה רוצה שיש לך בחירה רצונית, ובבחירה רצונית אתה רוצה לשכוח הכל ואתה שוכח הכל. עכשיו השאלה נשאלת היא, למה שבבחירה רצונית אני ארצה לשכוח הכל? הרי זה לא הגיוני. תשובה, מאותו סיבה של אם ברא את העולם. הרי זו אותו שאלה, אם הכל היה בשלמות, למה הוא עשה אחרת? אז מה עשיתי? נכון, נכון, התשובה היא שאין איזה תשובה, בשביל להבין את התשובה אתה צריך להבין למה לא יברא את העולם. כי דיברת לא, כי אתה מדבר על להיות מאושר ולהגיע... מה עשית בזה משהו אחר, שעכשיו יהיה לך יותר טוב, אתה חי פה. יהיה לי יותר טוב בגלגול הזה. עכשיו, עכשיו.